עד הבוקר, עד הבוקר, לרקוד איתך, לאהוב אותך בלי סטופר, עד הסוף איתך זה לתמיד, אוי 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 אוי, כמה אושר, כמה אושר. תני לי אהבה בוערת, אין לי אף אחת אחרת, אש בתוכי. אתה לא מדויק בה. אוי תל אביב, כמה הכל יפה לך. לא סתם אומרים, יין ישמח לבב אנוש. זה תרגש, היום חוגגים כמו באמת. ניי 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 ניי. צ'יקי דם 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 דם, ליי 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 ליי. ניי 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 ניי. זה מציק לך, עומר? זה מציק לך? לא? לא, כיף. כיף? סגור. ניי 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 תגיד. ניי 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 ניי. זה כיף לך שזה מציק לך? מדהים. לא, כי אנחנו שומעים את זה כל הפאקינג יום, אחי. כל היום אני שומע את זה בגללך, אחי. אז אני מחזיר לך. ניי ניי ניי. עומר, כמו שהסכמנו, כך. כך. אני צריך כרטיס. חושת האקליפטוס הגה... לא אהבת?